ב7:02 עברנו את הגבול הבינלאומי ונסענו ביחד עם האכזרית בקצב שלה. לקח 40 דקות בסך הכל עד הבניין שלנו. התחלנו לפרוק ציוד ועלינו לאיתור שבו החבר'ה יושבים. כולם שמחים לראות את כולם. מצד אחד זה ממש משמח אותי לקרוא את זה, ומצד שני זה מכביד עליי. זה קצת מבאס, כי בא לי שהוא יקרא לי את זה באמת. הוא כתב באובססיביות, תיעד כל רגע שחווה במלחמה, מהכנת הקפה ועד להתקלויות עם המחבלים, מהדריכות בעמדת השמירה ועד לרגעי שינה חטופים שחלומות על הבת בבית הפריעו להם. ירד לפרטי הפרטים, כאילו ידע מה הסוף שלו, שהוא לא יחזור מעזה. אני פותחת את המחשב שלו, והכל מסודר שם בקובץ דוקס מההתחלה עד הסוף. ולא רק זה, הוא גם כתב הוראות של מה שהוא רוצה, מה שצריך לעשות. זה דברים שצריכים להיות. 1, תמונה מהגלריה בגוגל, תמונות בכל יום. בסוף הספר יהיה את כל התודות, מחלקה, פלוגה, מגד. הספר יינתן בחינם בפורמט אלקטרוני בלבד. אם זה מודפס, אז מינימום עלות ללקוח. לא ידעת שהשאיר את ההוראות האלה? לא. לא. ממש הייתי בהלם שקראתי את זה, ודברים שצריכים להיות. סוג של צבא. ממש, סוג של צבא, באמת. ב7 באוקטובר רב סמל מתקדם דניס יקימוב, לוחם מילואים בפלוגה המסייעת של גדוד 17, לא המתין לצו 8, הכין את התיק ויצא. עוד לא קראו לו והוא כבר ארגן תיק. מאותו רגע דניס התחיל לכתוב הכל. הייתי צריך למצוא בית לחתולת הספינקס המיוחדת שלי, קאסי, לזמן שלא יהיה פה, אז פשוט נתתי אותה לאמא של הבת שלי. חתמתי על וסט החובשים עם הציוד החדש, עדיין בשקיות. והפעם לא קיבלתי את ה-M4 קלעים שלי כי לא היה. אז חתמתי על מיקרו תבור קלעים. דניס היה חובש. ב2 במרץ הוא נפל בפעילות מבצעית בח'אן יונס. המחבלים יצאו ממנהרות שהיו כנראה בתוך החממות, אז זה היה בלתי אפשרי לזהות אותם בתצפית מלמעלה. ופתאום הדבר היחיד ששבר את השקט של ההליכה היה האי ששמענו מדניס, ואיך שהוא נפל. ראינו אותו שכוב על הרצפה, הוא כבר היה בהכרה מאוד מאוד מעורפלת. בעצם לקחנו אותו אחורה, תוך כדי שכולם יורים בטירוף, ואני זוכר שצעק עכשיו, תוך כדי הרעש, ואתה לא שומע כלום, אני זוכר שכל הזמן צעקתי את השם שלו, דניס, דניס, דניס. זה היה נקרא אצלנו פרויקטור. כן, דניס פרויקטור. כן, יש לו פרויקטים להכל. מה למשל? ככה תכניסו אותנו הכל. החל מאינסטלציה, חשמל. אם היה לו גם טיח, היה עושה טיח אם צריך. מצא טלוויזיה, ופשוט הדליק אותה עם חשמל, עם איזשהו מצבר שהיה גם באיזה מקום. הצלחתי להפעיל את הטלוויזיה. בניתי מטען לטלפון האדום שמבוסס על מטען מצת לרכב. הקמתי תשתית ניקוז במטבח, ובין לבין עשיתי כמה פינג'נים של קפה לכל החבר'ה. הרבה ידע. דניס היה מבין בהכל. כל תחום שעולה לך לראש, הוא יודע. דניס היה בן אדם שהוא כל הזמן שמח, מחייך. הוא היה איש משפחה. היה אבא הכי טוב בעולם. לימד את דלילינה. הבת שלו. כן, את הבת שלנו. לרחוב על האופניים, לבשל, לימד אותה מתמטיקה, שפה, רוסית. היא יודעת אותיות, היא יודעת לקרוא עכשיו. מיד אחרי השבעה, דיינה, אחותו של דניס, יצאה למשימת חייה להוציא לאור את יומן המלחמה של דניס. נפגישה עם העורך סימון טטרו, וזה נעתר לאתגר. יש משהו מאוד קשה לקרוא ספר של אדם שאתה יודע שהוא הולך תכף להיהרג והוא עוד לא יודע את זה. והוא כותב יומן אישי, וככל, הוא כתב יומן כל יום פרק. וככל שחלפו הימים והפרקים, אני יודע שהוא קרב לסוף. 8 חודשים אחרי שנפל, היומן של דניס הפך לספר. דניס היה אדם מאוד יסודי, שלא לומר פרפקציוניסט. הוא השאיר הוראות איך הוא רוצה שהספר יהיה ערוך
ואיזו תמונה תהיה באיזה עמוד, והיינו צריכים מצד אחד גם ללכת על פי ההוראות שהוא השאיר, ומצד שני גם לעשות את זה יותר מקצועי ממה שהוא כתב. אז הלכנו כאן בין הטיפות. זאת דיאנה, אחת של דניס. שלום. נראה אפילו הרבה יותר טוב מזה. וואו, זה נראה מעולה. ובטוחה ב100% שהוא עכשיו כל כך שמח, באמת. כאילו יש לי... וואו. אתה הולך לבכות, זה מרגש. וואי, הלוואי הוא היה יכול לראות את זה, באמת. מאוד מרגש. זה חיים של בחור אחד, גבר מדהים. חבל שאנחנו כאן במסגרת הזאת, בנסיבות האלה. אבל לפחות זה. לדניס הייתה בקשה אחת ספציפית, שם הספר יהיה ניצחנו. דיאנה אחותו אחרי התלבטויות החליטה להפר את בקשת אחיה. להגיד שניצחנו? כן, איפשהו זה נכון. לא סתם משחררים מילואים הביתה עכשיו. המלחמה עדיין נמשכת. יש עוד המון יעדים להגיע אליהם. עדיין יש חטופים בעזה. עדיין החמאס לא הובס. ועדיין יש שם אמצעי לחימה ומנהרות. הניצחון וההכרעה עוד יגיעו, אבל בינתיים ניצחנו. אבל האם באמת ניצחנו? כשעלינו לאוטובוסים אחרי שארזנו את כל הציוד, בדקו שיש לכל אחד את הדיסקיות שלו על הצוואר ובנעליים. האמת שהאירוע עצמו קצת הלחיץ כי וואי, אשכרה אנחנו הולכים להילחם ויכולים להיפצע או למות. אבל אחרי שנזכרתי בבת שלי ובאמא שלי וחשבתי על אותם ההרוגים של השבת השחורה, התאפסתי והורדתי מסך על הרגשות. אני גאה בו, שאני גאה בו שהוא הוציא את הספר הזה. זה בסוף הספר שלו, וזה מה שהוא כתב, וזה המילים שלו. מספרת עליו הרבה. עשינו עם אבא ככה, עשינו את זה, ואבא היה כזה, ואמר לי ככה. כאילו כל יום היא מעלה זיכרונות עליו. כחודשיים לפני שנפל, הוא כתב ביומן שלו מה שנשמע בדיעבד כמילות פרידה. הפעם דנילינה בכתה. זאת פעם ראשונה שהיא אמרה שהיא לא רוצה שאני אסע למילואים. אמרתי לה שהפעם זה לזמן קצר ואני מבטיח לחזור בעוד כמה ימים. נשיקות וחיבוקים חמים, והיא נרגעה. הייתה לנו שיחה שבועיים לפני שהוא הלך. וזה, אמרתי, קצת כעסתי עליו. אמרתי, אתה בוחר להיות שם, במקום להיות בבית עם הילדה. ואתה מסכן אותה, להשאיר אותה בלי אבא. והוא אמר לי, אני לא יכול להשאיר אותה, אחים שלי למות שם. אין לי ברירה, הוא אומר, אני חייב להיות שם, אני חייב להיות עם האחים שלי שם. ואמרתי לו, אבל אתה מסכן את הילדה. הוא שתק.